מזמור סמך למנצח מזמור לדוד שיר. לך דומיה תהילה אלוהים בציון, ולך ישולם נדר. שומע תפילה, עדיך כל בשר יבואו. דברי עוונות גברו מני, בשענו אתה תכפרם. אשרי תבחר ותקרב, ישכון חצריך, נשבעה בטוב ביתך, קדוש היכלך. נוראות בצדק תעננו, אלוהי ישענו, מבטח כל קצווי ארץ וים רחוקים. מכין הרים בכוחו, נעזר בגבורה, משביח שעון ימים, שעון גליהם והמון לאומים. ויראו יושבי קצוות מאותותיך, מוצאי בוקר וערב תרנין. פקדת הארץ ותשוקקיה, רבת תעשרנה. פלג אלוהים מלא מים, תכין דגנם, כי כן תכיניה. תלמיה רבי, נחת גדודיה, ברביבים תמוגגנה, צמחה תברך. עיטרת שנת טובתך, ומעגליך ירעפון דשן. ירעפו נאות מדבר, וגיל גבעות תחגורנה. לבשו חרים הצון, ועמקים יעטפו בר, יתרועעו אף ישירו.